ויפה ואין לה אודם, קעקוע פרחים על כל הגוף, והאמת זה מרשים וצעיר, אולי הכי יפה בעיר. השפה נפוחה וזה טבעי, אם תשאל מה קרה היא תגיד שנעקצה מדבורה, זה סביר, עדיין הכי יפה בעיר. צעירה לא עדינה ולא רואה בעין, דוהרת בכבישים ומסמנת זין, וואי שיגעת את הצורה, במחסור עמוק מושכת את העין, אחרי 3 לידות ועוד עומד עדיין, וואי כמה שהוא גדל 40 ועוד נראית כמו 20. אז היא הלכה ללמוד תפירה, לזור פחים, ואוספת צדפים למובייל לחדר הילדים מסיני, רק שאין שוב סיני. כן, צעירה ועייפה בדרך כלל בבוקר, והיא שותה את הקפה ואף אחד לא רואה איך הוא יושב לפעמים שעות אפילו ימים באמצע המכונית. איי איי, כן המכונית, איי איי, אוי כמה זה מגעיל, איי איי, יפה באור. כשמגיע הערב היא פורסת כנפיים, יוצאת להופעה מסיבה או 2, אוי כמה שהיא פרועה. מקומות עם מנגינות מרעישות אוזניים, הוודקה עדינה תחזק פי 2, אוי רוקדת לי על הבר. מגמילה לגמילה הפסיקה בינתיים, הסיגרה של עכשיו היא רק לשם שמיים, יש עושה לי להתרגש, עבודה וילדים וביטוחים ולימודים וטיסות וטיולים וכנרת אוהלים, אוי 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 איך שהיא עברה לגור מול אביחי. עד כאן הם 40 שנותיי,